L'haftara de Matot ou Masae, donc toujours que ce soit ils sont séparés ou pas séparés, donc on fait cette haftara-là. Shimon devaradonai bet Yaakov, wechol meshpechot bet Israel, ko amar Adonai. ממה שאו אבותיכם בעוול, כי רחקו מעלי, וילכו אחרי האבל, ויבלו, ולא אמרו איה אדוני. המה עלה אותנו מארץ מצרים, המוליך אותנו במדבר, בארץ ערבה ושוחה, בארץ סייה וסלמוות, לא עבר בה איש ולא ישב אדם שם, ואביא אתכם אל ארץ הכרמל לאכול פריה וטובה, ותבואו, בארטיקולו לאו, לאו פסקומפו דבר, ותבואו, אלא נובלי דו. De bien prononcer le ou. Watavo ou watetamme ou et arsi. Alors là aussi, Rabotai, des fois, il y a un dagesh dans le tait. Ici, il n'y a pas. Donc, il faut le dagesh seulement dans le même. Il y a une différence s'il y a un dagesh dans le tait ou il n'y a pas de dagesh. Si toi, tu rends impur ou tu te rends impur. Alors. ונחלתי שמתם לתועבה הכהנים לא אמרו איה אדוני ותופסי התורה לא ידעוני והרועים פשעו בי והנביאים נביאו בבעל, ואחרי לא יועילו, הלכו לכן עוד. אריב איתכם נאום אדוני, ואת בני בניכם אריב. כי עברו איך חיתים וראו וקדר שלחו את בוננו מאוד וראו הנה הייתה כזאת. לא כיסי לא פה את בוננו. כוי ידו לטח כיסו סביב אלו פרומי אלה וכאן שווה. Il devient choix patah. Certains y font et de nous. Ha hemir goy Elohim, we hemma lo Elohim, we ammi hemir kivodo belo yoil, shomu shamayim al zot. וסערו חורבו מאוד נאום אדוני כשתיים רעות עשה עמי אותי עזבו מקור מים חיים לחשוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו
המים העבד ישראל. Alors c'est ha'aved, c'est une question. Et pas de dagish. Emilid ba'it hu madduwa haya lavaz ala ish'aghu khifirim natenu qulam wa yashitu arsul shamma araun s'itu מבלי יושב. Là aussi, Rabotai, donc le sadé, donc faire bien articuler, c'est sa et pas ser. Il y a un darèche dans le sadé, et après il y a un tao. Donc souvent, on a tendance, quand on a pointu sur une lettre, celle d'après aussi, on a pointu, on aurait dit tout. Non. Non, c'est tout. Mebele yoshev. Gambe nenof, we tahpan hes. ירוח קודקוד אלו זאת תעשי לך עוזבך את אדוני אלוהייך בעת מולכך בדרך ועתה מלך לדרך מצרים לשתות משיחור, או מלך לדרך אשור, לשתות מנהר, תייסרך רעתך, ומשובותייך תוכיחוך, ודעי וראי כי רע ומר, עוזבך את אדוני אלוהייך ולא פחדתי אלייך נאום אדוני אלוהים צבאות כי מעולם שברתי עולך ניתקתי מוסרותייך ותאמרי לא אעבור כי על כל גבעה גבוהה ותחת כל עשרנן את צועזונה ואנוכי נטעתיך סורק כולו זרע אמת ואיך נהפכת לי סורי הגפן נוכריה כי אם תחבסי בנתר ותרבי לך בורית נחתם עונך לפני נאום אדוני אלוהים איך תאמרי לא נטמאתי אחרי הבעלים לא הלכתי ראי דרכך בגיא דעי מעשית בכרה קלה מסרכת דרכיה פרי. דוק לא פסק, איפה לפר? אביק לא פי, פא לא ריש, תוג'ור, כויה אנטעם דון למו, יש פה ראי, יהיה לא פסק, דונק לא פסק, איסוי לא טעם. פרי, פרי. לימוד מדבר באוות נפשה שאפה רוח תנתה משיבנה כל מבקשיה לא יעפו בחודשה ימצאונה מן עיר רגלך מייחף וגרונך מסמאה ותאמרי נואש
לא, כי אהבתי זרים ואחריהם אלך, כבושת גנב כי ימסה, כן הובישו בית ישראל, המה מלכיהם שריהם וכהניהם ונביאיהם, אומרים לעץ אביא אתה ולאבן את ילידתנו, כיפנו אלי עורף ולא פנים, ובעת רעתם יאמרו קומה ויושיענו. ואיה אלוהיך אשר עשית לך יקומו, אם יושיעוך בעת רעתך, כי מספר עריך היו אלוהיך יהודה. לזה אשכנזים רג'ות סופסוק הלא מעטה, קראת לי אבי אלוף נעורי אתה. לספרדים, רג'ות סדו פסוקים לה, אם תשוב ישראל נאום אדוני, אלי תשוב ואם תסיר שיקוסיך מפני, ולא תנוד ונשבעת חי אדוני באמת במשפט ופסדקה, ודבר חובו גויים ובואי תללו. נו, דוקום לבר אכול, ברוך עושי, כמו דיון דיפה, בריחו, די ברחו, אכלו. דוק איסי, עוד דיפה, ותבריחו, די ותברחו, וגויים ובואי תללו. סרטה אינטיס בריחו בו, שכן יפיקום, סקילה לביטיוד, מנו, עופי ותברחו. חזק וברוך.